מבחני הזרעות, קמנו מעשר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. הרציף של הסלקציה שהיו המשרפות וביניהם עומדים מסדר של 200 מפקדים ולחומים של צה"ל ומתה למעלה עם העוצמה הצבאית של מדינת ישראל. אז אתה מסתכל על הקיל היום הנורא שהיה למטה, אתה מסתכל לצד שני, אתה רואה את העוצמה שהעם הזה הגיע אליה ב-60 שנה, והמעבר הזה מתמצב ב-30 שניות שלו את ה-60 שנה מהעין הנורא במקום שאנחנו נמצאים בו.